דניאלה גל השתתפה באחד מהמניינים האלה, אפרופו בוקי, שאמרת שאתה לא מאמין שזה קרה. היא התפללה בהבימה, ללא מחיצה. שלום לך, דניאלה. שלום, שלום. אז בואי תשתפי אותנו, מה עבר עליך בתפילת יום הכיפורים, בהבימה, תפילה כאמור ללא מחיצה, אבל היו שם אירועים לא פשוטים. נכון, אני הגעתי לתפילת נעילה ביום הכיפורים, יחד עם בעלי והבת שלי. רק חשוב לציין שאנחנו לא דתיים, שאנחנו חילונים, שרצינו לקחת חלק בתפילה הזאת, ושם מה שעברנו, זו הייתה חוויה מאוד לא פשוטה. פשוט גירשו אותנו משם. הגיעו מספר מפגינים שמזוהים עם המחאה, כמו חולצות של אחים לנשק, דגלי ישראל, ופשוט התחילו לצעוק מילים כמו פגנים, אתם לא רצויים פה, זה העיר שלנו, תעופו מפה. רק אני רוצה לדעת ממתי בן אדם עם כיפה הופך לאויב העם. איך קרה דבר כזה שאנשים לא יכולים להתפלל לפרקיה? דניאלה, את נמצאת שם, את באת לתפילה עם בני משפחתך, את אומרת שאת לא דתייה, ככה את מגדירה את עצמך, אבל ביום הכיפורים רצית להתחבר, כמו רוב עם ישראל. את מגיעה לשם לתפילה, כי ארגנו תפילה מראש, וזה בעצם מן הסתם היה נגיש אלייך, ואז את מגיעה ופשוט אומרים לכם, עופו מפה? זה מה שאת אומרת? כמו שאת מבינה, פשוט גירשו אותנו, וזה היה ככה רק תפילת התפילה. מה זה אומר גירשו? צפצפו בזמבורות, נכנסו לצדדים מסוימים של המחיצה? מה היה הסיפור? איך גרמו לכם לקום וללכת? אז קודם כל, ברגע שמגיעים גם 4, 5, 6, 7 אנשים וצורכים, עומדים בלב התפילה, אי אפשר לקיים ככה את התפילה. והשיא הגיע לכדי כך שאישה, שאני בתמימותי חשבתי שהיא רוצה להתפלל והצעתי לסידור, סתרה לאחת המתפללות, שהייתה חילונית לגמרי, שפשוט הצטרפה ככה תוך כדי, היא הייתה עם הכלב, והצטרפה לתפילה, פשוט סתרה לה. אני שוב חוזרת על מה שאמרת, את אומרת שאחת הנשים שבאו לפוצץ את התפילה פשוט סתרה ללחי של אחת מהמתפללות? כמו שאת מבינה, סתרה לה, חד משמעית סתרה לה, וברגע זה הבנו שאנחנו לא יכולים להמשיך ככה את התפילה, ולצערי הרב, שזה יהיה עוד קין לאנשים שהעיפו אותנו, אנחנו לא צריכים להתבייש. העברנו את התפילה לאחד הבתים הסמוכים, ושם סיימנו בגאווה את תפילת הנעילה ושמענו את תקיעת השופר. זה מה שהיה, וזו החוויה שאני חוויתי. לא יאמן, פשוט לא יאמן, לא יאמן. ואת יודעת, עכשיו אנחנו לאט לאט מעכלים את האירוע הבלתי נתפס הזה. יש לך תובנות על מה שאירע שם? כשאת באמת יכולה קצת לעכל את הדברים? אני יכולה להגיד לך שאחרי אותו ערב באמת היה לי לילה נורא קשה ויום נורא קשים, באמת לקחתי זה איתי הלאה, זה לא השתחרר ממני. ואני יכולה להגיד לך שאני לוקחתי זה איתי, וזה רק מחזק לי את התחושות. מחזק לי את התחושות שאנחנו כאן כדי להישאר, ושאני אומרת אנחנו, זה כולנו, זה יהודים, חרדים, חילונים, גיי, כל מי שרוצה יכול להתפלל במרחב הציבורי, ואנחנו לא נחכה ליום כיפור הבא. אז אני חייבת לשאול אותך, ומה את עונה לכל אותם אנשים שאומרים, אין עדויות, אנחנו לא מאמינים לסיפורים האלה, זה לא נשמע לנו אמין? איך את עונה לדברים כאלה? התקשורת, כמו התקשורת, קלה לגבי שקרים. התקשורת היה קלה להתאפס מה שקורה בדיזינגוף, אבל אני עדות חיה ונושמת. אני שם, אני ראיתי את הדברים, ויותר מזה, אני יכולה להגיד לך שאני ראיתי אנשים בוכים, וחלק מהאנשים שבכו, זה אנשים שהולכים איתם ערב ערב לקפלן. זאת אומרת, הם לא פגעו רק בציבור הדתי כשלשם הם כיוונו, הם פגעו בעיניי בכל העם, וזה עוד יותר פילג את העם. העם גם ככה מפולג. בעיניי זה היה באמת לא רעיון טוב מה שעשו. ואנחנו כבר עם המבט קדימה, את יודעת, אירועי שמחת תורה, מה את חושבת שצריך לקרות בתל אביב? אני חושבת שהמרחב הציבורי שייך לכולם, ואני אהיה באירועי שמחת תורה, ואני כאן כדי להגיד, המרחב של כולם, ובואו נתאחד ונשאיר את הדברים מאחורינו, כי אף אחד לא יצליח לקפל, לא אותי ולא את חבריי הדתיים. אנחנו שם, ואנחנו נהיה שם, ואני מזמינה את כולם לחגיגות שמחת תורה בסופה שקרוב. אוקיי, תודה רבה לך ששיתפת אותנו. תודה.